בכל כוכב בגלקסיה קיימת הזרימה, ולה כוח קסום וחזק. כאן באקיליאן אנו קוראים לה האנרגיה. הזרימה הייתה כה חזקה עד שנאסרה לשימוש, חוץ מאשר במשחקי הגלקטיק פוטבול, הספורט המרהיב ביותר ביקום. אבל לפני 15 שנה הרעידה התפוצצות מסתורית את כוכב אקיליאן, סחפה את האנרגיה והרסה את סיכויינו לזכות בגלקטיק פוטבול קאפ. 15 שנה ללא קבוצת כדורגל חזקה, כאשר מסביב רק שלג וקרח. עכשיו התקווה הגיעה, בדמותם של שחקנים צעירים שהחיו את האנרגיה של אקיליאן. הגורל שלנו בידיים שלהם. גלקטיק פוטבול.